שלום לכולם. איך לטפל בחפים מפשע? זאת השאלה שאקטואלית להיום כבר משמחת תורה וגם בשנים הקודמות בכל המבצעים שעשינו. מה עושים עם חפים מפשע? בואו נראה מה אומרת פרשת שבוע, פרשת וישלח. כולם יודעים את הסיפור. שכם בן חמור, נשיא הארץ, ראה את דינה בת יעקב, הוא התעלל בה, עינה אותה, חטף אותה לביתו, היא הייתה החטופה הראשונה, והתחיל משא ומתן בין בני יעקב ובין שכם. הם אמרו להם, אנחנו לא יכולים להתחתן איתכם, אתם ערלים, לא נימולים, אם תיאותו לימול, אנחנו נתחתן איתכם. זאת הייתה עסקה שהייתה בחוכמה כדי להחזיר את החטופה דינה, וכדי להתנקם בזה שהם השפילו בת ישראל והם עברו על גילוי עריות ועל גזל. ואז ביום השלישי אחרי מילתם מספרת התורה, ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי אחי דינה, איש חרבו ויבואו על העיר בטח ויהרגו כל זכר. ואת חמור ואת שכם בנו הרגו לפי חרב, ויקחו את דינה מבית שכם ויצאו. נשאלת שאלה גדולה, איך הרגו חפים מפשע? רק שכם ואביו חמור, הם חטאו. למה הורגים את כל העיר? מה קרה? אז יש על זה הרבה פירושים בגדולי ישראל. דעת הרמב"ם, רבי משה בן מימון, מהלכות מלכים פרק ט' הלכה י"ד, הוא אומר, אנשי שכם היו חייבים להקים מיד בית דין ולדון את הנשיא שלהם, את המנהיג שלהם ליל מוות, כי הוא עבר על גזל. גזל זה אחד משבע מצוות בני נוח, והם ראו וידעו ולא דנו אותו. אז בכך הם חיפו עליו, ולכן מגיע לכולם מוות. הרמב"ם מסתפק, רבי משה בן נחמן, הוא אומר, הם היו רוצחים ועובדי עבודה זרה וגילוי עריות, לכן הם היו חייבים מוות. אורח חיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, בפרק ל"ד פסוק כ"א, אומר, הם לא היו חפים מפשע, הם היו מחפים על פשע. הם עזרו לשכם לגזול את דינה, לחטוף אותה ולהביא אותו לביתו. ובני נוח חייבים על הגזל. זה הסבר אחד. הסבר שני, כאשר שמעון ולוי באו באמת לשחרר את דינה במבצע צבאי, הירואי, כל אנשי שכם באו נגדם להרוג אותם, ואז לא הייתה להם ברירה, כי לכל אנשי שכם יש דין של רודף, הם רוצים להרוג אותם. ויש כלל ביהדות, הבא להורגך, השכם להורגו. לכן כתוב פה דבר מעניין. ויבואו על העיר בטח ויהרגו כל זכר. קודם כל הם היו צריכים להרוג את כל אלה שהקיפו את הבית. לא נתנו להם להתקרב, לא נתנו להם לשחרר את דינה. רק אחר כך הם נכנסו לבית והרגו את חמור ואת שכם ושחררו את דינה. זה היה הטיפול בחפים מפשע. כל מי שעוזר ותומך לטרור ומסייע בגופו, בנפשו, או שולח את ילדיו להיות שותפים, גם חייב מיתה יחד איתם. ולכן זה המסר מהפרשה גם לנו. אם יש עוזרים ותומכים, גם הם חייבים מוות. חייבים לבאר את הסכנה הנוראה הזאת שנמצאת לנו בדרום, שמסכנת את כל היישובים מסביב, ואת שדרות, אופקים, נתיבות, ואת כל הארץ, גם אותנו פה. ואת כל הארץ, ראינו שיש להם מערכת טילים עד תל אביב, עד ירושלים, עד כפר סבא. פשוט סכנת נפשות, חייבים לחסל אותם, אין לנו ברירה. או אנחנו או הם. אז התשובה היא אנחנו. ובזה זה יטיל מורא על כולם, כפי שקרה אז. יעקב אבינו כעס, למה לא התייעצו איתו? הוא אמר, עכשיו כולם יבואו עליי ויקוני. מה היה בפועל? והיא חיטת אלוקים. כולם פחדו, אף אחד לא רדף אחרי בני יעקב. הטיל פחד, למה הם דיברו אליהם בשפה שלהם, שפת המזרח התיכון.
שכולם מבינים. הם באו מפדן ארם, מחרן, הגיעו פה, הבינו שפה אין ברירה. השפילו אותך, התעללו באחותך, ביזו אותך, יכול להיות המשך, אם לא תגיב, הם ימשיכו הלאה. וזה מפל פחד, הכנעני והפריזי והיבוסי, אף אחד לא העז לרדוף אחריהם. כולם כיבדו אותם. הבינו את השפה שלהם, עם מי יש להם עסק. עד היהוד מג'נון, היהודים האלה משוגעים, לא להתחיל איתם. ואז באמת היה שקט, אף אחד לא רדף אחריהם, והכל על מקומו בא בשלום. שנזכה כולנו באמת שיהיה מפלה לכל שונאינו. אנחנו מתפללים בשביל החיילים והשבויים והפצועים, כולל הפצועים של הבוקר והחללים של הבוקר אשר ימקום דמם בפיגוע הנורא בירושלים. שכולם, כל הבריאים יחזרו לביתם בשלום, שהרוח והמשיח צדקנו יגאל אותנו מכל הצרות, מכל האיסורים, כל אלה שמתו וכל אלה שנהרגו על קידוש השם, יקומו מיד לתחייה, וביאת משיח צדקנו, אמן ואמן, שבת שלום, וחג הגאולה י"ט כסלו, שמח לשנה טובה בלימוד החסידות ובדרכי החסידות, תיכתבו ותחתמו.